בהמשך לתרגיל הזה, לסרטון הקודם, אז f קבע עם g של x שווה ל-x, ועכשיו אנחנו שואלים האם זה יכול, האם בהכרח מתקיים ש-g חד חד ערכית. ראינו כבר ש-f לא חייב להיות חד חד ערכית, אבל עם g הסיפור הוא קצת אחר, כי אם g לא חד חד ערכית, אז יהיו לי פה שני איברים שעוברים לאותו אחד. וברגע ש-x'ים שונים, x1 ו-x2, עברו לאותו אחד, האיבר הזה יכול כבר רק לעבור למישהו אחד. הרי פונקציה, כדי שפונקציה תהיה מוגדרת היטב, אי אפשר שאיבר אחד יעבור לשני איברים שונים. אז ברגע ששני אלה עוברים לאיזשהו x, ה-x הזה יכול כבר לעבור רק ל-y1. זה אומר שאם x1 ו-x2 על ההתחלה עברו לאותו x, אז הם כבר ימשיכו בהמשך גם לאותו y. זה אומר שאם g לא תהיה חד חד ערכית, ההרכבה כולה לא תהיה חד חד ערכית. עכשיו, ההרכבה כולה חייבת להיות חד חד ערכית, כי ההרכבה שווה ל-x, ו-x היא פונקציה שהיא חד חד ערכית. אז זה יהיה הרעיון של אז הטענה נכונה, וזה יהיה רעיון ההוכחה. עכשיו אנחנו נראה את ההוכחה. רגע שנצליח לנקות פה את ה... אוקיי, אז ב' הטענה נכונה. אז אני חושבת שלא הקלטתי חלק מהזמן, אז f של g של x1 שווה ל-f של x0, ו-f של g של x2 גם שווה ל-f של x0. x0 זה ה-x שאמרנו, שאמרתי בהסבר, f של x1, אם g לא חד חד ערכית, היא לוקחת את x1 ואת x2 לאותו איבר, אני נקרא לו x0. אז עכשיו כשאני מפעילה את f על שניהם, אני מקבלת f של x0, אבל f של x0 זה אותו איבר. אז מה קיבלנו? ש-f של g של x2 שווה ל-f של g של x1, בסתירה לזה ש-f הרכבה עם g חד חד ערכית. f של g של x1 שווה ל-f של g של x2, בסתירה לכך ש-f הרכבה עם g של x חד חד ערכית. בסדר, אז זה סעיף ב'. בואו נראה מה רוצים בסעיף ג'. האם f חייבת להיות על? אז שימו לב, g זה איך שהפונקציה מתחילה, אז היא ההרכבה, אז ההרכבה חייבת להתחיל בחד חד ערכיות. f זה איך שההרכבה נגמרת. אם f לא תהיה על, זה אומר שיש איזשהו y פה שאף אחד לא מגיע אליו, ש-f לא לוקחת אף אחד ל-y. זאת אומרת שההרכבה עצמה לא תהיה על, אבל ההרכבה עצמה זה פונקציית הזהות. כל x פה חייב לעבור לעצמו. כן? אז כן, ה-y הזה מבלבל, בוא נקרא לו x1 נניח. אז אם f לא על, יש איזשהו x1 פה שאף אחד לא עובר אליו. אבל x1 נמצא גם פה, כי x1 זה מספר ב-R. וההרכבה היא פונקציית הזהות, ההרכבה חייב לקחת x1 לעצמו. כן, אז השורה התחתונה מבחינה אינטואיטיבית היא שאם f לא על, אז כל ההרכבה לא תהיה על. ולכן f חייב להיות על, אז בואו עכשיו נוכיח את זה. אז ג' אז הטענה נכונה. למה? כי נניח בשלילה, כן, זה ההוכחה שלה, ש-f לא על. אז קיים y ב-r, כך שלכל x ב-r, f של x, לא שווה ל-y. זה בדיוק אם זאת f, היא לא מכסה את כל זאת אומרת, יש פה איזשהו y ב-r, שאף x לא באמת מגיע ל-y. כל ה-x'ים עוברים לפה. אז כמה y, כך שלכל x ב-r, f של x, לא y.
עכשיו, למה זה יביא אותנו לסתירה? כי וואי גם נמצא ב-R, אז הרכבה צריכה לקחת את וואי לעצמו. אבל היא לא תוכל לקחת את וואי לעצמו, כי אף אחד לא מגיע ל-Y בסופו של דבר. אז איך הולך להוכחה? נניח בשלילה, אז קיים Y כך שלכל X, F של X שונה מ-Y. ה-X הזה, כן, הרי ה-X הזה, שלא עובר ל-Y, כן, הוא, כל ה-X'ים האלה מגיעים מ-G, כי קודם אנחנו מפעילים את G ואחר כך את F. או בוא נגיד את זה יותר טוב, ראינו כבר בסעיף הקודם, או רגע, בוא נגיד את זה ככה. אז קיים Y, כך שלכל X, F של X לא שווה ל-Y. Y שייך ל-R. אז קיים, בואו לא נדבר על X יותר, בואו נגיד A. אז קיים A, כך ש... G של Y שווה ל-A. כן, כי אני מפעילה קודם את G, יש לי פה את Y. כשאני מפעילה על Y את G, אני מקבלת איזשהו A. ה-A הזה אף פעם לא יחזור חזרה ל-Y. כי אמרנו שאנחנו מניחים ש-F לא על, אז כל האיברים לא עוברים ל-Y. אז קיים A, כך ש-G של Y שווה ל-A. ומתקיים ש-F של A, או בוא נגיד זה ככה, F של G של Y שווה ל-F של A, לא שווה ל-Y. כי אף אחד לא, F, הרי אמרנו ש-F לא על, הנחנו בשלילה ש-F לא על, אז קיים Y שאין לו מקור. אם ל-Y אין מקור, אף אחד לא עובר ל-Y. F לא לוקחת אף אחד ל-Y. אז בפרט היא לא לוקחת את A ל-Y. אבל התחלנו מ-Y, הפעלנו על Y את G, ואחר כך את F. זאת אומרת, ההרכבה, F הרכבה עם G של Y, לא חזר ל-Y. זה גורר ש-F של G של Y לא שווה ל-Y, בסתירה לכך ש-F הרכבה עם G שווה לפונקציית הזהות. F הרכבה עם G של Y, כן, צריכה להיות שווה, F הרכבה עם G של X שווה ל-X לכל X, כולל X שווה Y. בסדר, אז זה סעיף ג'. בואו נראה מה רוצים בסעיף ד'. אז בד' שואלים האם G היא על. והאמת, שאנחנו כבר ראינו דוגמה ש-G לא חייבת להיות על. זה בדיוק הדוגמה של סעיף א'. בדוגמה הזאת ההרכבה של G עם F הייתה פונקציית זהות, אבל G לא הייתה על, כי G השאירה את הקטע 0-1, אף אחד לא מגיע לקטע 0-1. אז בואו נכתוב את זה. אז רגע נפנה פה. אז ד' הטענה לא נכונה, ונראה דוגמה נגדית. אז נשתמש בשתי הפונקציות שמוגדרות פה, שהגדרנו מסעיף א', תהיינה fx וgx כמו בסעיף א', אז ראינו כבר ש-f בסעיף א', ש-f הרכבה עם g של x שווה ל-x לכל x ב-r, אבל g לא על. כן, ההגדרה של G הייתה ש-G שווה ל-X עבור X עם קטנים מ-0 ו-X ועוד אחד עבור X גדול מ-0. אז אם X גדול מ-0 הוא נשאר בעצמו. אם X גדול מ-0 הוא עובר ל-X ועוד אחד. אז ל-X שווה חצי למשל, אין מקור. אוקיי, אז למה לחצי אין מקור? כי אם x קטן מ-0, אז הוא עובר לאיברים, אז למה לחצי אין מקור? כי לכל x קטן מ-0, f של x גם קטן מ-0, כי הוא שווה ל-x עצמו, ולכל x גדול מ-0, f של x שווה ל-x ועוד 1.
ו-x עצמו הוא 0 או יותר. זה אומר ש-f של x גדול מ-1. אז עבור x'ים קטנים מ-0, קטנים שווים מ-0, f של x גם קטן שווים מ-0. עבור x'ים גדולים מ-0, f של x גדול מ-1. זאת אומרת, f של x אף פעם לא מגיע לחצי, למעשה הוא אף פעם לא מגיע. כן, לכל הנקודות בקטע הפתוח 0-1 אין מקום. אוקיי, אז זה היה סעיף ד'. בואו נראה מה זה סעיף ה'. שואלים האם, אוקיי, מה שהיה נתון זה שכשמפעילים קודם את g ואחר כך את f, אז x חוזר חזרה ל-x. עכשיו שואלים האם זה נכון גם בסדר ההפוך. אם אני אפעיל קודם את f ואחר כך את g, האם גם מובטח לי שאני אקבל את x? אז שוב, מה נתון? נתון שקודם g אחר כך f לוקח את x חזרה ל-x. האם זה גורר? מה שואלים? שואלים אם זה גורר שקודם f אחר כך g לוקח את x חזרה ל-x. באופן כללי, כן, זה לא חייב להיות. זה בדיוק שוב, זה בדיוק הדוגמה שלנו, כן? אם אני אפעיל, הפעלתי קודם את g, אחר כך את f, x חזר ל-x, אבל אם אני אפעיל קודם את g, מה יקרה אם אני אפעיל קודם את f, אחר כך את g? אז אם אני מפעילה, כן, אז מה קורה אם אני מפעילה קודם את f, אחר כך את g? אז יש לי פה את ציר המספרים, זה 0, יש לי פה את הצד החיובי, ואת הצד השלילי. עכשיו אני רוצה להפעיל קודם את f, אז מה יקרה כשאני אפעיל את f? f לוקח את הצד הירוק שמאלה, אז אני מקבלת שהצד הוורוד נשאר כמו שהוא, והצד הירוק זז שמאלה באחד. הצד הירוק זז שמאלה באחד. זה כשאני מפעילה את f. אבל זהו, עכשיו הוא כבר זז. עכשיו כשאני מפעילה חזרה את g, g לא יודעת שהייתה לפניה f שעשתה בלגן. מה שיקרה עכשיו זה ש... החלק הזה יזוז באחד ימינה. אז החלק הירוק הזה יחסה את כל הצד הימני, ופה החלק שהוא גם ורוד וגם ירוק, יחד עם החלק שהוא רק ורוד, כל החלק השמאלי בקיצור, יישאר כמו שהוא. וזה בסוף יהיה הגורל של כל הנקודות. זאת אומרת, נקודות שהיו פה מעל, נקודות שהן אחד ומעלה, נקודות שהן אחד ומעלה יזוזו שמאלה לאפס ואחר כך ימינה לאחד. אז הם ילכו לעצמם בסופו של דבר, כי הם יזוזו שמאלה ואחר כך ימינה. אך כל החלק שמי אחד וימינה יחזור לעצמו. כל ה-X'ים בחלק הזה יחזרו לעצמם. החלק הוורוד לא קורה לו כלום, הוא נשאר, אז הוא נקודות בחלק הוורוד עוברות לעצמם. אבל מה קורה לנקודות בקטע 0-1? F תיקח אותם למינוס 1-0, ו-G תשאיר אותם שם כבר. אז נקודות בקטע 0-1 יעברו 1 שמאלה, יעברו לנקודות בקטע מינוס 1-0, ולא יחזרו לעצמם. זאת אומרת, ההרכבה ההפוכה של הדוגמה שלנו לא לוקחת כל X לעצמו, היא לא שווה ל... כן, אז בואו נכתוב את זה עכשיו. אז בדלת הטענה לא נכונה. ושוב אפשר להשתמש באותה דוגמה מסעיף א', אני כבר לא אכתוב את הפונקציות, זה הפונקציות שהיו קודם, ולפי אותה דוגמה g של f של x לא שווה ל-x, לא לכל x, g של f של x שווה ל-x, אז בוא נכתוב את זה ככה, כי חלק מה-x'ים כן יעברו לעצמם, אז לא לכל x,
g של f של x שווה ל-x, זאת אומרת במילים אחרות קיימים x'ים כך ש-g של f של x שונה מ-x. למשל, מה יקרה ל-x שווה חצי? בואו נראה. אז g של f של חצי. מה f תעשה לחצי? תיקח אותו אחד שמאלה. אז זה שווה ל-g של חצי מינוס אחד, שזה מינוס חצי. אבל מה g תעשה למינוס חצי? כבר תשאיר אותו בתור מינוס חצי. זאת אומרת, חצי לא עבר לעצמו. זאת אומרת, g של f של x לא שווה ל-x. אז זה סעיף ד'. מה עם סעיף, איזה סעיף ה' נדמה לי? מה עם סעיף ו'? אם g בנוסף על, שימו לב שפה g פשוט לא הייתה על. עכשיו אומרים שהיא כן על. אם g בנוסף על, אז g הרכבה עם f של x שווה ל-x, אז זה כבר נהיה ארוך, אני אעשה את זה מהר, ואחר כך אני אגיד שאחרי שאתם רואים את זה, אתם יכולים להתחיל את השאלה מהממן, ואם עדיין לא תסתדרו, אז אני אנסה לתת לכם הכוונה לשאלה של הממן, או שפשוט תשאלו שאלות רלוונטיות במפגש הבא, יש לנו עוד מפגש לפני ההגשה של הממן. בכל מקרה, בואו נעשה את סעיף ו. נניח ש-G על, אבל כבר הראינו שהנתון שלנו גורר ש-G חד חד ערכית. עכשיו נותנים לנו שהיא גם על. אז מהנתון, G חייבת להיות חד חד ערכית, הראינו את זה, ונותנים לנו שהיא גם על. פונקציה שהיא גם חד חד ערכית וגם על היא הפיכה. ואם G הפיכה, אז כבר כן אפשר להראות שגם הכיוון ההפוך מתקיים. אז בואו נראה את זה. אז בו, נתון, אז הטענה נכונה והוכחה. בסעיף ב' הראינו כבר ש-G חד חד ערכי, מתחשב בנתוני השאלה. עכשיו נתון בנוסף, בסעיף הזה, ש-G על. זה גורר ש-G היא גם, ש-G גם חד חד וגם על, כלומר G הפיכה. כלומר, קיימת g במינוס 1. עכשיו בואו נסתכל על הנתון. הנתון שלנו אמר ש-f הרכבה עם g שווה לפונקציית הזהות. מה שכתבתי פה זה כמו לכתוב f שפועל על g של x שווה ל-x. זאת אומרת, ההרכבה של f עם g בסדר הזה היא פונקציית הזהות. שזה כמו, פונקציית הזהות זה פונקציה שלוקחת כל איבר לעצמו, היא בעצם לא משנה שום דבר. מה יקרה עכשיו אם אני אקח את השוויון הזה ואכפיל אותו? עכשיו אני יודעת שיש לי את g במינוס 1. זה גורר ש-f הרכבה עם g, הרכבה עם g במינוס 1, שווה ל-id הרכבה עם g במינוס 1, שזה פשוט g במינוס 1. אבל g הרכבה עם g במינוס 1 זה פונקציית הזהות. f הרכבה עם פונקציית הזהות היא פשוט f. קיבלנו ש-f היא g במינוס 1. g במינוס 1 הפיכה, כי ההפוכה שלה זה g, אז גם f הפיכה. ובנוסף, אם f הרכבה עם g במינוס, אם f שווה ל-g במינוס 1, אז f אז f, לא f, g, g הרכבה עם f, זה בדיוק כמו g הרכבה עם g במינוס 1, כי f זה g במינוס 1, שזה אומר פונקציית הזהות, שזה בדיוק אומר ש-g הרכבה עם f, כלומר g שפועל על f שפועל על x, שזה בעצם פונקציית הזהות, זה בעצם שווה ל-x, בסדר? אז בו הטענה כן נכונה. אז שוב, זה לא שאלה פשוטה, אם שווה לעבור על זה טוב לנסות לבד את השאלה אחת בממן, ואם לא, אז שימו לי שאלות ספציפיות ואני אנסה לתת לכם הכוונות, אבל תצטרכו לשים לי את התמונה של השאלה בממן, כי רוב הסיכויים שכשאני אסתכל על מה שתשאלו בפייסבוק, אז החומרים לא יהיו לידי. אז בהצלחה.